הייחודיות של המקווה הזה היא שהוא הראשון המוקם כאן באזור המזרח של העיר, ובכך יענה לצורך של ציבור רחב, דתיים וחילוניים כאחד. שהייתה מקווה, יהודים שמרו על טהרת משפחה, הייתה התחדשות תמידית של המשפחה היהודית. שם נשמרו אמונים, שם נבנית המשפחה ופיתחה כנפיים של דורות אחרי דורות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה.